שוב, ההלכה הזאת מדברת, כמו שאמרנו אתמול, מעלת היראה בעבודת השם, ומעלת היראה בפורים, וכמו בהרבה תורות של ברסלב, או של רבי נתן, או של רבנו, הקצה העליון מתקן את הקצה התחתון. זאת אומרת, מרדכי ואסתר, שהם היו השורש הכי גבוה של יראה, זה נקרא יראה, אילאה דאילאה, כן? הם אלה שיכולים להאיר לנו את היראה הכי פשוטה, זה יראת העונש. ומה, כמו שאמרנו אתמול, המעלה בזה, שבדרך כלל כשאנחנו מדברים על יראת העונש, זה בן אדם נבהל ונפחד ונרעש, ואז הוא כזה כבר מתבאס, ואז הוא אומר, רגע, זה העונשים שאני מקבל, וזה העבירות שעברתי, אין לי סיכוי. ואז כאשר עבדתי, עבדתי. וזה כבר לא יעבוד. ובא צדיק, כמו מרדכי או כמו אסתר, והם יכולים לתת לך ועריכו ביראת השם. נותנים לך יראה, ומסביר לך גם למה יראת העונש זה מעלה, וגם אסור לך להרפות ביראת העונש, ובעצם משם להוליד לך הרבה שמחה, כי בזכות שיש לך עוד יראת העונש, אתה לא עובר את העבירה הבאה, ואתה מקבל תקווה, ואתה גם מרגיש שיש לך בעל הבית, שהוא גם יודע להניש, כן? איך אומרים, פעם הרב גד אמר, אבא שמפסיק תייחס לילד שלו, אז הילד אם הוא חכם, הוא יגיד לו, אבא, תן לי סתירה, רק תתייחס אליי. כאילו, הדבר הכי גרוע זה שאבא לא מתייחס יותר לילד. הדבר הכי גרוע שאתה כבר מרגיש שכבר אין עליון. זה מציאות שככה ילדים מתנהגים. ילדים שהם גדדים, שאם אין להם יחס מספיק מהורים רוצים צומי, לא אכפת להם מעגל חיטה בין צומי. זה יכול להיות הוא יכול, כן? כן. לא, כן, אוקיי. כן, הוא יכול לבוא לשבור לך משהו עליך וזה, הוא יודע שהוא יקבל, אז זה עצום. אוקיי, אז חיזקת את הנקודה הזאת. עכשיו, זה ודאי, כן, שעדיף הכל, עדיף להרגיש רע מזה שעברת עבירות, עדיף זה, כי נשאר לך איזה נקודת יראה, נשאר לך איזה נקודת יחס, מה שלהפסיק להרגיש, כן, שזה כל העניין של המלאק. המלאק, הוא תופס אותך בזנב, ויזנב בך כל הנחשלים אחריך, ואתה עייף ויגיע ולא ירא אלוקים. שוב, אמרנו את זה, ואני חוזר על זה אתמול, כי זה לא צולם. המלאק לא תופס לך בראש, הוא תופס לך בסוף. ראשית גויים המלאק, שם גם הוא קשור לשורש, גם הוא קשור לקדוש ברוך הוא. אמנם הוא יודע ריבונו ומכוון למרוד בו, אבל הוא יודע ריבונו, והלמטה, שהוא מגיע ללמטה, לכן צריך למחות אותו. למה צריך למחות אותו? כי אין לו פה מקום. הרי הרב קוק כותב, אם לא טועה מוסר אביך, אם לא טועה, לא זוכר איפה זה, שכתוב, מתחת לשמיים לא תשכח, כי מעל השמיים יש לו מקום לעמלק. מתחת לשמיים, הוא פשוט הולך ומתקלקל ומתעקם, ומתעקל, כן? עמלק זאת אומרת מעקל, כמו שהשם שמואל כותב, הוא מעקל את הדרך כמו נחש. הוא מאבד את התכלית. בראשית הוא ראשית, גויים המלאק, אבל אחריתו עדי עובד. באחרית הוא רק באבדון, וגם זה משהו משדר לכל האומות, כן? הסוף זה הסוף, וההתחלה היא ההתחלה. וזה צריך לדעת את זה. אני אוסיף פה עוד נקודה, אני לא יודע כמה נדבר עליה עוד בשיעורים, שיש תורה עין ד' בחלק ב' בלקוטי מוהר"ן, שרבנו כותב שם, אני לא אגיד כל התורה, אבל רבנו כותב שם, שבהתחלה, כל ההתחלות היו מפסח, כל המצוות היו זכר ליציאת מצרים. ועכשיו, שלוש נקודות ולא סיים. ככה רבי נתן מסיים את הליקוטי מוהר"ן, בתורה הזאת, כתוב, ועכשיו שלוש נקודות. ובסוגריים כתוב, ולא סיים רבנו את המשפט. עכשיו, רבי נתן מביא בהלכות שבת ה' וזה, שעכשיו הכוונה כל ההתחלות מפורים. כאילו קורה שההתחלות זה הקידוש ו... כל המצוות שאתה עושה, אתה לא עושה זכר לפורים, כן? אתה עושה זכר ליציאת מצרים. עד היום. אנחנו לא נשנה את הגרסה בסידור. אבל, וכל המצוות זכר ליציאת מצרים. אבל, כי זה הזמן שהנינו לעם. שם הכל התחיל. אבל, וזה ההתחלות. אבל יש התחלת ההתחלות. על אף שבכרונולוגיה ההיסטורית, זה סוף, זה בסוף. זה סוף החודשים. זה באדר, זה לא בניסן. זה בסוף ההיסטוריה, זה בסוף התנ"ך, כן? זה בסוף ה-70 שנה, זה הכל בסוף. אבל החידוש,
החידוש של החידוש שקורה בפורים, זה החידוש שהיום, בדורות האחרונים, כולם רגילים לחידוש הזה, כי תורת החסידות מאוד התגלתה בעולם. אבל זה חידוש שלא היה כזה פשיטה. רוב עד פורים, העולם חי, שכשאתה בהתחלה אתה בהתחדשות, שאתה בסוף אתה בהתיישנות. עד היום אנחנו נשים ככה, כן? התחלה אתה טרי, בסוף אתה שחוק. אבל הקטע הזה שהכל הולך אחר חיתום, שבסעודה שלישית מתעורר היום אחרי, או בויר ויבוקר, או שבסוף יש לך כוח להתחדש על ההתחלה, שכבר אין לך כוחות, אלא זה כבר מנוע שמתאים את עצמו לנגלה הבאה, שהאדר הוא לפני ניסן בכלל, והוא שורש להתחדשות של ניסן, שהוא בכלל שורש ל... כן, רק השורש הזה נסתר, זה דבר שרק בפורים מתגלה. בסדר? לכן, התחלת ההתחלות זה בפורים. ההתחלה היא בפסח, כן, זה ראש כל החודשים. אבל בסוף כל החודשים, סוף אדר סוף החודשים, סוף דבר כל נשמע, שם אתה תופס את הקצה הזה ומתחבר בחזרה להתחדשות. וזה למצוא התחדשות בתוך הסוף, זה חידוש של פורים. כן? עכשיו, זה חוזר לאותה נקודה, שהמלאק לא תופס אותך בראש, הוא תופס אותך בסוף. כן? המן חיפש חודש לסוף. כי הוא אמר, הסוף זה הסוף, אין שם שום דבר. אנחנו אומרים שסוף טוב אחרית דבר מראשיתו. אנחנו באחרית מוצאים פתאום, פה הכל מתחיל. כן? שכולם רדומים, אנחנו באורות. כן? אז, אז זה החידוש של פורים. זה נקרא ועכשיו ולא סיים, כי הוא באמת לא יכול לכתוב ועכשיו כל התחלות מפורים. כן? הוא לא יכול לשאול גרסה. אבל, וזה גם יותר מזה, ועכשיו, וזה נעלם ונסתר, אנחנו לא נגיד את זה, אבל אפשר לחיות את זה, שהסוף הוא ההתחלה. אז זה הנקודה הזאת של היראה, שמה קורה בסוף, מה מחזיק אותך בסוף, שלא תיפול לאווירה של סוף, שיש לך היראה. אחרי זה בניסן יש לך גב, אנחנו אומרים, זה עד דודים, זה אני לא דיב דודי לי, וזה אהבה, וזה שיר השירים, אבל היא תבוא אחרי זה שאתה ביראה. אני רוצה לתת על זה עוד מילה אחת, כי זה חשוב. אתה לא תמיד מסכימים איתי עם הסיטואציה הזאת, אבל זה מה שכתוב בספרים. אדר, שוב, הוא חודש כנראה מורכב בקטע הזה של שמחה. לא סתם כתוב מי שנכנס אדר מרבים בשמחה, כי כנראה אתה צריך שם להאיר את הסוף הזה. בסוף הכל מאוד ישן ורדום. אתה צריך לתת לו איזה שוק. שוק זה שני דברים, זה שמחה ויראה. יראה נותן שוק ושמחה נותן גם שוק. שוק שמח ושוק של יראה, של פחד. אבל זה כתוב, ויש חז"ל אומרים, פחד קשה יין מפיגו. כן? פחד קשה יין מפיגו. שיש לך פחד, אתה שותה יין, זה מפיג לך את הפחד. החג היחידי שצוות תקנת חז"ל, אבל לשתות עד דלא ידע. לא לשתות כמו ביום טוב לשמחת יום טוב. עד אלו ידע. זה כאילו, זה קשוח. כן? זה לא... יד, שתה קצת להיפתח הלב. עד אלו ידע. אם אתה הולך לפי הפוסקים האלה, שהם אומרים שזה עד אלו ידע, לא רק לישון. זה, אתה שותה, עד אלו ידע. עד שיפתח. כן, עד שיפתח, כן? לקרוא אסגור ליבם. אז מה זה התקנה המוזרה הזאת, כאילו? התקנה המוזרה הזאת אומרת שכשחודש אדר הוא אווירה של פחד, פחד קשה, רק היין יכול להפיג אותו. אתה צריך שמחה כזאת של עד לא ידע, כי אם לא המקום הזה של הסוף ושל היראה, לא תזוז. שוב, היראה היא השוקר שלא תחליק עד למטה, מסוף לעוד יותר סוף. כן? ולא תיכנס לקמומיות של המלאק, כן? שזה כאילו נראה יושר. שיש תחילת כל חודשים ניסן, וסוף כל חודשים אדר, זה נראה ישר. לא, אצלנו זה עובד עגול. אדר הוא סוף כל החודשים, אבל לפני ההתחדשות של ניסן. כן? אנחנו דווקא עושים עקום, אבל לא משנה. אצלנו זה, כן, אין דבר שלם מלב נשבר כזה. זה היושר הפנימי. היושר הפנימי לא עובד ישר כזה דוח. בסדר? ובשביל זה, בשביל לא להחליק עד הסוף, ולהגיד שהסוף הוא סוף, ובגבול יש רק גבול ואין בלתי גבוליות, אתה חייב להגיד יראה.
יראה, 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 ויראת העונש, מה שרבנו כותב כאן, על פורים. יראת, מעלת יראת העונש. כי מה יראת העונש? שם לך את הברקס שיש מעניש, ויש בעל הבית. ולכן הוא אומר שהיראת העונש מביאה מלא שמחה, כי היא מחזיקה אותך ביידישקייט. כן, פשטות. מהיראה הזאת צריך להגיע לשמחה. השמחה זה פחד קשה יין מפיגו. עכשיו עטפת עצמך ביראה, כן? עכשיו אתה צריך להרבות בשמחה. עכשיו, השילוב הזה זה כמו התנגשות, אבל זה כמו התנגשות שיוצרת כלי. כן? כמו ששמים באש ואז ישר במים, כן? זה התנגשות. אבל זה מה שיוצר את הכלי. ההתנגשות הזאת של יראה ושמחה, היא בונה את הכלי שלך. כן? רק יראה לבד, היא תביא אותך לעצבות בסוף. ורק שמחה לבד, היא פורצת גבולות, וחלילה היא תביא לקליפה. והיראה ושמחה היא תביא לשלמות. בסדר? אז זה היה רק ככה תקציר, למה סוף דבר כל נשמע, הדר סוף החודשים, את אלוקים יראה, זה מה שרבי נתן כותב כאן. כן, אמרנו, אתה לא היית בתחילת השורים, אמרנו שהלכות בבחור בהמת תאורה ד' באנש אמרו שזה מתנה, זה מתנה לפורים. כן, אז כדאי לקרוא את זה ככה מההתחלה עד הסוף. כן. אז אנחנו עכשיו בעוד כף. כי יש שמחמת יראת העונש נופל לעצבות, ויפים לכפירות, חז שלום, כמצוי באנשים רבים, שכשיושבים על ספר מוסר, שמדברים מרוצה מהעונשים, באים לעצבות, ונופלים יותר חז שלום. וזה היה כוונת המן להפיל את ישראל, כמו שהוא כתב מקודם, מפיל פור, כן? מיום ליום, חודש לחודש. התכוון להפיל אותנו מיום ליום ומחודש לחודש. וזה היה כוונת המן להפיל את ישראל, אבל מרדכי הוא בחינת שכל עליון ונורא כל כך. שיכול להכניס יראת העונש, עד שבוע ידי שמחה עצומה, על ידי גודל העצות שנותן לכל אחד בו מנפילתו שיכול למצוא את השם יתברך, עד שיהיה בשמחה וזה יקרא תקנתו, ועל כן בסוף התוכה שיראת העונש כתוב תחת אשר לא עבד את השם בשמחה, ואבן היטב כי זה עיקר שלא ייפול על ידי יראת העונש, רק מפחד העונש יתחזק לקיים דברי הצדיקים האמיתיים, שמזהירים את הגרוע שבגרועים, להיות בשמחה בנקודות הטובות, שמוצא בעצמו עדיין גבוה על פסוק הזמר, וזה מבחינת תוקף שמחה של פורים, שנמשך משכל עליון ונורא שמתגלה בפורים, שמשם באה יראה נפלאה, שעד איזה באה שמחה גדולה, כי בכל הימים קדושים נמשך יראה גדולה, כפי קדושת היום, זה אמרנו גם אתמול, כי שבת שקדוש מכל הימים, מאירה יראה מאוד, מבחינת ירא שבת, היינו שאז היראה עם דעת, כי בימי החול לפעמים היראה עם כסילות, מבחינת הלא יראתך כסילתך, וכן כל הימים טובים, הם ימי יראה, כמובן בסימן קוף למדי, כי בשבת ויום טוב מאירים מוחים גדולים, ואז היראה עם דעת גדול, שזו עיקר השלמות. אמרנו את זה אתמול, ככל שהשבת או החג הוא ימלא מויכין, והוא עם עונג ושמחה, הוא מושך על עצמו יראה, כן? אמרנו את זה כדוגמה, אתה איך הצדיק הכי גדול שאתה מדמיין בא אליך, והוא מחבק אותך, והוא מעריף עליך אהבה, אתה תתכווץ, אתה לא תחזיר לו, אללה סחבק, כן? ההתכווצות הזאת, כי יש לך יראה מהאהבה שלו, מהשמחה שלו. אותו דבר, שמגיע חג, פסח, סוכות, יש מלא עונג ושמחה שיורד לעולם, לכל נשמה. אבל אתה עונג ושמחה, היא מכניסה לך מלא, וואי, אתה מרגיש כזה טיפה בים מרוב ה... כן, זה מין שמחה שאתה מבוטל אליה. זה גורם לך ליראה, כן? עכשיו הוא אומר בהמשך, כי אני רוצה לדלג ולהגיע לקטע של משלוח מנות, שפורים לא יורד דעת כזאת של עונג ושמחה שגרתי, יורד דעת של עד דלא ידע. אז אתה צריך יראה עוד יותר עטופה. בסדר? זה מושך על עצמו יראה עוד יותר חזקה. כן? כדי שזה יחזיק מים עד דלא ידע הזה. כי אם חלילה היה לך מצווה של עד דלא ידע, בלי כל ההמשכה הזאת של יראה, אז זה מגיע חלילה, זה לא היית מבדיל מהרוע המן לברוך מרדכי, ברמה הלא נכונה שלה. כן? היית באמת אומר ארור מרדכי, ברוך המן, אבל היית נופל שם לקליפה. בסדר? אתה צריך הרבה יראה, כדי, עוד יותר יראה עכשיו, כדי להחזיק ראש בעד דלא ידע הזה. בוא נתקדם לאות כף בית. בסדר? תהיו איתי באות כף בית, כי אני רוצה להרוויח את המשלוחי מנות במתנות לאביונים, ופעם באה ללמוד עוד ליקודי הלכות, אז... וזה בחינת משלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים. מובן בכוונות, שומר בכוונות זה כתבי אריזל, שאיש הוא בחינה גבוהה, כן? והאיש משה, כתוב על ה... והאיש משה,
איש יהודי היה בשושן הבירה איש, בסדר? הוא בחינה גבוהה, וראהו הוא בחינה נמוכה. יש איש לראהו. אז עכשיו הוא הולך לעשות פה איזה קשר בין איש, שראהו זה המקום הנמוך, הוא יסביר. אך שיורד הבחינה גבוהה שנקראת איש בעולם, ומדרגה התחתונה, אזי נקרא הבחינה ומדרגה התחתונה ראהו של האיש. שהוא הבחינה הגבוהה, שזו בחינת שלף איש נעלו, ונתן לראהו. היינו שבפורי נמשך הערה נפלאה, וחסד נפלא מאוד, עד שכל המדרגות הגבוהות מהירים במדרגות הנמוכות מאוד, כאילו הם שווים, בחינת איש וראהו. שהוא בחינת וישאלו איש לראהו לשלום, הנאמר במשה ויתרו, ואמרו אבותינו זה על מי הקרוי איש, זה משה. וכמה היו רחוקים זה מזה, משה קיבל התורה מפי הגבורה, ויתרו נתגייר ממקום רחוק ותמם מאוד, וחזל אומרים כי לא הניח עבודה זרה שלא עבדה, כן? יתרו, אתה ידעתי, ככה אומר יתרו, עכשיו אני יודע שבשבוך הוא יותר מכל האלוהים שעבדתי, כן? הלכתי למצוא את כל, הלכתי לכל הקליפס, ועכשיו הבנתי שזה האמת, אז הוא עבד את כל התאומה קודם כל, ומשה הוא קיבל מפי הגבורה, וגם שם כתוב איש ורעהו, בפרט שבא למשה שעדיין לא נתגייר, רק שרצה להתגייר, ואף על פי כן קוראים איש ורעהו, כי כך דרכו של הצדיק הגבוה מאוד, שבחינת משה שהוא מוריד את עצמו, הוא מקרב את עצמו כל כך, למי שיש לו איזה רצון להתקרב אל האמת, הוא מקרב את עצמו אליו כל כך, כאילו הוא חברו ממש, כאילו הם איש ורעהו, איזה הגדרה של צדיק, כן? זה אחד ההגדרות היפות של צדיק, כן, מה ההגדרה של צדיק? קדוש עליון גבוה, גאון, אפילו בעל תפילה, לא, לא, כל מה שתדמיינו, מסור, יכול להיות שם מסור, אבל את יכולת מסור ואת יכולת מלמעלה, כן? איש לראהו, זה אומר שהאיש הוא מגיע לרמה של חבר. זה דרגה, זה לא קל. למישהו שהוא איש, כמו משה, או כמו צדיק, לרדת לסיטואציה של חברות, זה ירידה, אין מה לעשות, זה אווירה כזאת שאתה צריך להתנהג כאחד העם. כן, אתמול היינו בחתונה, אז של אלדד, הבת שלו התחתנה, אז היה שם את רב גוסמן, אז יש שם, הוא מאוד משרה אווירה, הוא יהודי באמת, כן, יהודי באמת נדיר, אבל איך כל מי שמתיישב לידו, יש שם מלא אנשים שרצו לדבר איתו, כל מי שתיישב לידו זה באווירה של חברות, של חיבוק, של חברות, של בוא נשחרר את המחיצות האלה. אז זה היה מאוד חזק לראות את זה. וזה סוד משלוח מנות, כל הסיפור של משלוח מנות, בכלל, כל הפורים הזה, הוא, הרי אתם יודעים, כל חג יש לו זה מהות. אז אמנם דיברנו על היראה, אבל בסופו של דבר, היראה זה סעיף בתוך החג הזה, כן? אז אפשר להגיד שמחה, ושמחה יש בכל יום טוב. אפשר להגיד הודעה, כן, להודות. המגילה זה כמו הלל, זה התחליף של הלל בחנוכה. אפשר, יש בחנוכה, יראה זה בראש שנה. אז מה, אז על מה יושב פורים? פורים יושב על איש לראהו. כל המצוות של פורים הן סביב איש לראהו. מתנות לאביונים, משלוח מנות, סעודה. סעודה זה יושב מיחד, כן? הכל עניין של איש לראהו. זה מעורר שמחה, זה יכול לעורר יראה, עוד מעט הוא יסביר. זה יעורר את כל המידות שבכל החגים יש. אבל פה עם הנקודה זה איש לראהו. כן? הרי כתוב גם שזה התיקון של... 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 נו, זה התיקון, זה הדר קיבלו ממחשברו, זה כאילו קיבלו את התורה מאהבה, וכל העניין של הקבלת תורה היה כי איש אחד ולב אחד. כן, אחרי זה היה פירוט בערכת העגל. התיקון לזה זה פורים, זה איש לראהו. וזה סוד משלוח מנות איש לראהו, כי המנות של פורים שמיני מאכל וסעודה של פורים, הם בחינת יראה, כי עיקר היראה מתגלה בעת האכילה. יש את זה בכמה תורות ברבנו, שהיראה מתגלה בעת האכילה שוב. זה כמו שבאדר זמן של יראה. אדר זה לא, זה אם לא, אדר זה הסוף והקצה. אם בקצה תתנהג כמו המלאק, ויזנב לך כל הנכשלים, הוא תופס לך בקצה, שכבר אין לך כוחות שם, אז אתה לא יראה אלוקים. כן, שם אתה תאבד את כל העירה, ואמרנו את זה בתחילת הנקודה הלכות פה, כשאתה מאבד את כל העירה, אתה מחליק לגמרי, וכאשר עבדתי, עבדתי, ואין לך סיכוי, וזה בעצם כל מגילת אסתר. כן, שמודכי מגיע לסיטואציה במגילה הזאת, שהם כולם מרגישים עבודים. לכן כולם בסעודה.
ולכן זה פעל את הפך היראה. לא היה להם שום יראה בסעודה, אכלו מהכלים של בית המקדש. כן? התיקון שלנו בסעודה הזו זה להחזיר את היראה בתוך הסעודה. זאת אומרת, זה לא שיראה שאתה אוכל יש יראה. זה לא בככה, כן? אבל תדע לך שאם אתה תצליח לפעול יראה בתוך הסעודה, זה יראה שתחזיק מעמד. יותר מה שתשמע שיעור מוסר. בסדר? כמו שכתוב ברבנו שהערת הרצון באוכל. כן? עיקר סתימת הרצון זה באוכל. הערת הרצון של הקדוש ברוך הוא. כן? כשאתה רעב, אתה אוכל, אתה לא חושב על כלום. אבל אם תצליח שם לפתוח הערת הרצון באוכל, אתה תרגיש רצון כזה שהוא לא הרגשת בשום מצב של רצון. כן? יותר מאשר רצון בשעת דבקות של תפילה. כן? כל אחד יכול לראות צדיקים שאוכלים, אז אתה מרגיש שיש לו שם הערת רצון. כן? הוא... בסדר, לא נכנס, זה עכשיו זה עוד סוגיה. שזה גודל מעלת סעודת פורים שיקרה מאוד, מחל שעז מהירה עירה נפלאה מאוד, ועיקר המשכת העירה הוא בית האכילה והסעודה, בחינת לעת האוכל גושי אלום, כמו לקוטי תיננה, ולא המאכלים של פורים הקדוש, שהם בבחינת עירה ודעת נפלאה, על כן נקראים מנות. למה זה נקרא משלוח מנות? כי זה כמו מן, מן מן השמיים. כן, הרי כל הסיטואציה הזאת שאתה צריך לתת משלוח מנות, יש איזה מקור. לפני שהביאו את השוקולדים והכיפכיפים והקופסת טונה, כן, שאתה חייב ללעוס הכל לפני פסח, בדרך כלל יש הרבה חמץ, אז המקור בחזל זה שהאמורה הזה הביא את הסעודת בשר להוא, והוא הביא לו את הסעודת דגים, ועשו... כל אחד הביא את הסעודה לשני. ששוב, מצד ההיגיון האנושי הפשוט, אין בזה שום היגיון, אם אתה מכין אוכל, תאכל את שלך, והוא יכין את שלו, ו... הרי ממילא אתה מכין, אז למה להכין לשני? אלא מה? כשאתה אוכל לעצמך זה אוכל, כשאתה אוכל לשני זה טעם מן. זה האיש לרעהו, זה חוזר לאיש לרעהו. כן, אתה מצליח, אתה מרגיש בעמדה מסוימת, אתה בא לרעהו. הכנתי, השקעתי, הזעתי, משחרר, לא שלי. הוא השקיע, הכין הזיע, משחרר, לא שלו. אתה השקעת, הכנת, הזעת, ומשחרר, גם במתנות לאביונים, דמים, כי אתה משחרר, פה זה עולם אחר. מה אתה אומר, מה? מה אתה אומר? אתה אמן מן השמיים. שמה? שכמו לחם מן השמיים, זה לא הופך להיות אוכל רגיל. כן, זה כמו שכתוב שאתה אמן עשה להם יראת שמיים. כן. אז זה אוכל אחר, זה אוכל שקיבלת ממישהו שהוא היה על זה ושחרר, ובשביל לתת. זה אוכל אחר. כן. שזהו גודל מעלת סעודת, אפשר גם לחטוא באוכל, כן? כל הפלונטר שאתה נמצא פה 6,000 שנה, זה בגלל שאדם אחד חטא באוכל. וכל הסיפור של גזירת שמד, זה בגלל שחטאו באוכל. זאת אומרת, צריך להבין, זה שתי קצוות, האוכל הוא זירת סכנה. או ששם כל השורש החטאים שלך, או שאתה מצליח להוציא משם יראה וטעם מן. וזה קודם כל הדבר ראשון, איש לרעהו. בסדר? לכן יש את המשלוח מנות. לא סתם, שתדעו, אתם אוכלים משלוח מנות. תדעו איך להביא את זה, זה... הוא בזכות ההשקעה שלך, הולך לאכול טעמן, כן? אני כל שנה אומר, זה היה בשם הרב אלישע ושליצקי, זכר צדיק לברכה, הוא היה אומר שבפורים מתגייש כל איש הוא לרעהו. מה זה איש לרעהו? מתן את הלבן מביא, כן? משלוח מנות איש לרעהו. מה זה איש לרעהו? הוא אומר, כל איש אתה מוצא ברחוב הוא לרעהו, הוא חבר. אז הוא אמר את זה, אני לקחתי מאז את זה איתי, שאתה מגיע ברמזור, כך, שלך, ברכב. מה, הביאו לי משלח מנות, מי הוא, מה אתה? אתה ראו, עכשיו אתה ראו. אתה יכול להביא גם לאחד שהוא באמת חבר שלך, שאתה מכיר אותו. הוא לא באמת חבר שלך, הוא חבר שלך כי אתה מכיר אותו. אבל כולם באמת חברים שלך בפורים. זה לשבור את המחיצות, כן? וזה שובר הרבה מחיצות, תדעו לכם. וזה שובר גם מחיצות לאנשים שאתה פחות מסתדר איתם. תדעו, יש דברים קורים מאוד חזקים. ועיקר המשכת היראה בעת האכילה והסעודה מבחינת לדעת האוכל וכו'. ולא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן, ועל כן נוזרו במן מאוד, שאין להם ביטחון, ואל יותירו ממנו עד בוקר. כי חיסון הביטחון הוא פגם ביראה, מבחינת יראה נפולה, שדואג ומתיירא מה יאכל למחר. אבל הירא מהשם יתברך, בוטח בו יתברך, ואינו דואג כלל על יום אחרת. מבחינת תראו את השם קדושם, כן מחסור ליראיו. וכן כתוב בספר א' ב' שיראה וביטחון הם בחינה אחת. נמצא שאכילת המן שבחינת ביטחון ובחינת יראה, וזה בחינת מאכלים של פורים, שנקראו מנות בחינת מן, ואלו המנות צריכים לשלוח איש לרעהו, כדי להמשיך ולהעיר על ידי זה הערת פורים, שכל המדרגות הגבוהות מאוד, ישלחו הערת היראה הילאה של פורים לכל המדרגות הנמוכות מאוד,
כי אתה מגודל השמחה, כאילו הכל שווים, נקראים איש לרעו, ורעו. טוב, זה עד כאן מנות, מחר זה מתנות לאביונים, ואם נספיק עוד, נדבר על אלימות תורה שמודחי עשה לילדים שם. זהו, יש פה עוד קטע מאוד חזק בתוך בתוך הזה, אני רוצה לראות, הנה, פה בסוף, על פורים וכיפורים, אבל זה לא נלמד היום. בסדר, לאט לאט, אנחנו נעשה עוד שיעור אחד בחובי מה תורה הזה. אגב, עוד דבר, נגיד זה גם פה, אל תחבא עוד, שהערב זה למד אדר, וזה לא קורה כל שנה, כי באדר רגיל אין למד, ופעם שמעתי מרב יצחק שלמד אדר זאת עוד רדלה. רדלה זה אחד השורשים בכתר, שזה נקרא רישא דלא התיידה. זאת אומרת, מאיר כבר הלא ידע, העד דלא ידע כבר מאיר הערב, כן, שזה קורה בשנה מעוברת, זה לא קורה בזמן רגיל. אז לחיים לחיים.